אוקיי, מי האדם הכי, זה יותר כאילו, יותר כאילו, מה יש לאדם, מה הדבר הכי גרוע שאדם איתך במשרד יכול לעשות? מבחינת סביבת עבודה. يعني world's worst. מה הדבר הכי גרוע שאדם איתך במשרד יכול לעשות? בעיקר להיות כועס סתם, לאכזב לקוחות, להבטיח דברים שהוא לא עומד בהם. לא, אני לא מדבר בחברה שלך. מבחינת הרגלי משרד. יעני, אם הוא צריך לחדד עיפרון, הוא תמיד משתמש, יש לו את המחדד הכי רואה שיש. כן, אבל זה לא השאלה הנכונה. לדוגמה, בוא נגיד, הנה, זה אחד. כשאתה קם ופתאום, כשאתה מנסה לעבוד על מסמך, והוא תמיד, או היא, תמיד נמצאת לידך, ומבלבלת לך למערכת יחסים האחרונה שהייתה לה. אתה מבין מה אני אומר? כן. בגדול זה מי שחופר בלי פואנטה, חוזר על דברים. כן, חסר ענייניות ולא עוזר לרווחיות. ולא עוזר לאווירה. כן. כן.